יותר מהר ממך, זה יכול לנצח. כן, אבל תיתן לה. אבל לא בפה. זה מצלם כרגע? זה טוב. לא בפה. שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. נמצא איתנו כאן ערן. מה העניינים ערן? שאתם כבר מכירים מכמה סרטונים אחרים. בין היתר הנסיעה שלנו לצפון. הוא שפט את איכות החומוס שלנו. נכון. בחומוס שהיה לנו אז הוא היה השופט. והיום הגענו כאן לדבר, תכף נספר על מה אנחנו הולכים לדבר. אנחנו הולכים לדבר בקצב רגיל, קצב של עברית מדוברת. אם קשה להבין, אפשר להאט את הקצב בהגדרות של יוטיוב, וגם יש לנו כתוביות בעברית, אנגלית וצרפתית, אז אני ממליץ להפעיל אותן, כי זה יכול לעזור לנו. ערן, אז ספר לנו על מה אנחנו הולכים לדבר היום. אני חושב שמה שאנחנו מדברים היום זה על העולם של תחביבים ותחומי עניין. אוקיי, תחביבים ותחומי עניין. אני חושב שאתה אחד האנשים, אם לא הבן אדם שאני מכיר עם הכי הרבה תחביבים ותחומי עניין שונים. תן לנו איזו סקירה קצרה נגיד לכמה מהדברים, כמה מהתחביבים שלך. אפשר לחלק את זה לכמה תחומים. יש לנו את עולם הספורט, שבספורט הדבר המרכזי שאני משחק בו זה טניס, אבל אתה יודע, הרבה דברים אני אוהב, גם כדורגל, גם משחק כדורסל, גם פינג פונג. מי הטניסאי האהוב עליך? אני חושב שכל אחד יש את היופי שלו. קלאסי להגיד פדרר, אבל אני גם אוהב יש איכויות שאני אוהב אצל פדרר, ויש איכויות שאני אוהב אצל ג'וקוביץ' ואצל נדל, וכנראה שעוד אחרים הפחות מוכרים, אז כל אחד יש את היופי שלו. אוקיי. מוזיקה, גם עולם קסום, גם לנגן על כלים שונים, בין אם זה גיטרה, פסנתר, גם שירה. כללי זה עולם מעניין גם להבין את התיאוריה של המוזיקה. אז יש לנו ספורט, יש לנו מוזיקה. יש את דברים שקשורים לפילוסופיה כזה, בין אם זה דברים של עולמות יוגה, עולמות של בודהיזם, עולמות של דברים מנטליים, רגשיים, פיזיים. ויש עוד דברים חוץ מזה, חוץ ממה שאמרת, ספורט, נגינה, פילוסופיה ועולמות של יוגה, בודהיזם. שפות. עושים פה עניינים על שפות, אבל גם שפות מאוד מעניין אותי, אני מאוד אוהב את התחום הזה של... ולמדת גם כמה שפות באופן רציני. כן, זה עשיתי, היה לי ספרדית ורוסית. אוקיי. ששתיהם הגעתי לרמה סך הכל סבבה, אני לא דובר נייטיב. ועכשיו לאחרונה גם אני מנסה להעלות את הרמה שלי באנגלית. הגעתי למסקנה שלמרות שאני יודע אנגלית ברמה טובה ישראלית, עדיין יש שם מקום רב לשיפור שלדעתי ייתן ערך. כן, אבל האנגלית שלך ברמה מאוד גבוהה, זה לא... ברמת הישראל כן, אבל כאילו אני יכול לראות דברים, להבין אותם את הכל, אבל עדיין יש מקום לשיפור שאני חושב שזה מאוד יעזור לי בעולמות של לקרוא מחקרים ולקרוא על דברים באינטרנט שהם קצת ברמה יותר גבוהה וספרים וממש להבין אותם. וגם היכולת שלי לתקשר ולהעביר מסרים היא קצת עילגת, ואני לא מצליח תמיד להעביר מה שאני רוצה כאשר אני מדבר אנגלית, אז לכן חשבתי לאחרונה ללמוד אנגלית, התחלתי קצת, יש לי גם חלום ערבית, אבל כל פעם התחלתי והפסקתי כי זה היה לא הזמן הנכון מבחינת משאבי זמן שיכולתי להקדיש לזה, אבל זה גם יהיה ערבית, בטוח מתישהו. כן, זה גם ב-to-do list שלי. כן. מתישהו. חשוב, זה שפה של השכנים שלנו. כן, שפה של האזור. איך מתחיל אצלך תחביב או תחום עניין? מאיפה זה מגיע שפתאום יש איזה נושא שאתה רוצה להעמיק בו, לעשות אותו יותר, מסתם לקרוא עליו איזה מאמר, אלא ממש להיכנס אליו? אני חושב שדבר ראשון, הייתי אומר שהתכונה הכי דומיננטית שגורמת לזה זה סקרנות טבעית כזאת. אוקיי. יש איזה מנוע פנימי שהוא פשוט סקרן, הוא רוצה להבין, הוא כאילו רוצה להבין איך דברים עובדים. הרבה פעמים זה יכול להיות בדברים הכי קטנים אפילו לראות
שולחן, ואיך בונים שולחן? איך זה קורה? והעץ הזה, מאיפה מביאים אותו? וכמה אנשים עבדו עכשיו כדי לייצר את העץ הזה, ואיך העץ הזה גדל, וכמה שנים, וכמה שמש הוא היה צריך, וכמה מים. אז אני אתן לך דוגמה, הנה עכשיו איך המוח שלי יכול ללכת לדברים כאלה, וזה פשוט מעניין אותו איך הדברים עובדים. אז לפעמים זה פשוט סקרנות מאוד טבעית כזאת, ואז יש את השאלה באמת על מה להתפקס. והרבה פעמים זה שאלה של, אני חושב הרבה פעמים מה ייתן הכי הרבה ערך, אני חושב ללמוד. אז בגלל זה התחום נגיד של פילוסופיה בעיניי, או דברים של רגש ועולם המחשבה, הם מאוד מעניינים אותי, כי אני רואה אותם בתור הבסיס, המשקפיים, שאנחנו מסתכלים עליהם אל עבר החיים, אז אני אומר, זה ייתן לי הכי הרבה ערך, אז זה מאוד מעניין אותי, כאילו, לעשות את זה. גם דברים של תזונה, ואיך לחיות בצורה נכונה. והעולם נגיד של שפות, מעולם הוא מעניין אותי, כי אני אומר, זה תקשורת, תקשורת זה הבסיס שלנו בתור בני אדם, לדבר אחד עם השני וליצור עולם יותר טוב. אז בגלל זה גם מאוד מעניין אותי, כי זה מאפשר לי את החיבור האנושי הזה, אפילו שעכשיו נסעתי לפני 2 לרוסיה. למרות שבישראל גם יש המון רוסים, אבל שם יכולתי לתקשר עם אנשים, גם אם הרוסית שלי מאוד בינונית, עדיין יכולתי להעביר איתם שיחה, וזה יוצר כבר אוטומטית קרבה, וזה גם יוצר חוויה הרבה יותר חיובית. אז הרבה פעמים אני חושב שזה הולך לכיוון מהו הערך שזה ייתן לי, או שייתן גם בכלל הסביבה שלי בסופו של דבר. איפה אתה מצליח, אבל את כל התחביבים שלך, שיש כל כך הרבה, איפה אתה מצליח להכניס את זה בתוך הלוז שלך, בתוך היום-יום שלך? אז אני חושב דבר ראשון, הכל שאלה של איזה היקף, עד כמה אתה מתמקד בדבר מסוים. יש דברים שהם יכולים להיות מאוד על אש קטנה, ויש דברים שממש זה פרויקט, זה משהו רציני. אני עכשיו הולך ללמוד שפה נגיד רוסית או ערבית אם אני אעשה, סביר להניח שאני אצטרך לתת לזה הרבה משאבי זמן. אז צריך להבין דבר ראשון, עד כמה אני הולך להשקיע בזה, וגם לבחור את המלחמות, או את הפרויקטים שהולכים אליהם, כי אם אתה הולך ליותר מדי דברים, אני רוצה גם ללמוד את זה וגם ללמוד את זה, וגם לעשות את זה וגם לעשות את זה, הרבה דברים ביחד, לרוב כנראה לא יוצא כלום מזה. זה הניסיון שלי וזה גם הקרב שלי תמיד, שבא לי לעשות את זה ובא לי לעשות את זה ובא לי לעשות את זה, והעבר והניסיון כבר לימד אותי שזה לא עובד פשוט. זה יותר מדי דברים ומשהו במערכת הפנימית לא מצליח לעבוד בכל כך הרבה דברים, וזה קצת תפסת מרובה, לא תפסת. חוץ מזה, אני חושב אבל ברגע שמתחילים איזה פרויקט מסוים, זה פונקציה של, צריכה להיות שיטת עבודה. אז זה עוסק הרבה בתכנון, שזה שלב שאני מאוד מאוד נהנה ממנו. אני אומר, איך אני עכשיו, בוא ניקח לדוגמה, גם אנחנו פה בלימוד של עברית, וגם אני אקח את הדוגמה נגיד של אנגלית. עכשיו ממש ניסיתי לעשות לעצמי, אוקיי, איך אני עכשיו לומד אנגלית? ואני מנסה לעשות לעצמי ממש תוכנית עבודה מסודרת. אז למשל אמרתי לעצמי, אוקיי, אני עושה שיעור בשבוע באינטרנט 0.5 שעה עם מורה, אני קורא 2 מאמרים בשבוע, מילים שאני לא מבין במאמרים, יש לי מסמך שיצרתי שבהם אני מתרגם את כל המילים שאני לא מבין, ורושם את התרגום, ואחרי שאני קורא את המאמרים ותרגמתי את המילים שלא הבנתי, אני עוד פעם קורא את המאמר כדי עוד פעם לחזור על אותם מילים, כדי לייצר הטמעה של מה שעברתי עליו, ואני רואה גם, אמרתי לעצמי, לפחות סרטון אחד של TED או כל הרצאה אחרת שמעניינת אותי, ובדבר הזה אני חושב שההמלצה מאוד טובה היא דווקא לא ללכת חזק מדי, אני אגדיר את זה, לא ללכת אינטנסיבי מדי, לא להגיד אני עכשיו קורא 15 מאמרים, או כל יום אני קורא 50 דפים, או שאני הולך לראות 7 הרצאות. צריך לעבוד דווקא בבייבי סטפס, וללכת על הדבר שאתה אומר, את זה אני עושה בקלות. בסדר? אז אם אני יודע שעבורי לעשות 2 מאמרים, אני אומר, אני עושה את זה בקלות, אז אני אומר לעצמי 2 מאמרים, אם אני אעשה עוד, זה בונוס. אבל אני רוצה לקבוע לעצמי רף מאוד מאוד מינימלי שאני אעמוד בו, וזה בכללים מעולמות של הטמעת הרגלים. כאילו, זה בכל דבר תופס, אתה רוצה
כאילו, כל הרגל חדש להטמיע, דווקא להתחיל מאיזה מינימום. אתה רוצה להתחיל לעשות נגיד ספורט, אז אתה לא אומר, אני רץ 5 קילומטר עכשיו כל יום. יכול להיות שזה יתפוס למשך שבוע, כי יהיה לך את הרבק לעשות את זה ואת ההתלהבות, אבל זה לא יחזיק. עדיף דווקא להגיד, מה ממש קל לי, אין אפילו התנגדות, אני יכול לעשות 200 מטר, 3 פעמים בשבוע, יום ראשון, שלישי וחמישי. כן, 200 מטר זה פשוט, ואז לזה להתחייב, לשמור על הרף התחייבות המינימלי, ומה שאתה עושה מעבר זה בונוס. והרבה פעמים הבונוסים הם כאילו יכולים להיות מאוד גדולים, אבל באמת ההתחייבות האמיתית היא למשהו מינימלי. אתה לא משקר לעצמך שאתה צריך לעשות יותר. אז בעצם אתה אומר, כדי לקיים תחביב או תחום עניין, אנחנו צריכים שני דברים. אז הדבר הראשון זה תכנון, בעצם לראות איך אני מנהל את הזמן שלי, וכדי להטמיע את הרגל, זה הדבר השני, אני צריך לקבוע איזה רף מסוים שאני עושה בו דברים, שהוא משהו שאני יכול לעמוד בו. נכון. ובכוונה, ולא משהו מוגזם שיהיה לי קשה להתמיד איתו. נכון. לרוב הבעיה נופלת שמגזימים, יש איזו התלהבות ראשונית, ואז שם נוצרת הבעיה שזה פשוט לאורך זמן לא מחזיק, כי אנחנו רצים פה למרחקים ארוכים בסופו של דבר שאנחנו לומדים משהו, ואנחנו לא רוצים לעשות שבוע עבודה, אנחנו רוצים שנה, שנתיים, 3, או אולי כל החיים, כי אנחנו נהנה מזה. וחשוב מאוד ליהנות מזה, אולי לא אמרתי את זה, אבל אם יש מלחמה וזה כל פעם קרב לעשות את הדברים, מהניסיון שלי זה כנראה לא יחזיק, זה תמיד, אין 100% הנאה, אבל צריך להיות 70% הנאה בסופו של דבר מכל התהליך. אם מישהו עכשיו ינסה ללמוד פה עברית, וזה יהיה לו כל הזמן, אני צריך ללמוד עברית, אני צריך, תמיד תהיה המילה צריך, במקום אני באמת מבפנים בא לי, כיף לי, אני נהנה מזה, אז זה לא יעבוד אם זה יהיה על צריך. זה הרוב המשקל צריך להיות ממקום של כיף והנאה, ובגלל זה לא צריך לקבוע להתחלה רף גבוה מדי, שיקשה עלינו להתמיד. הרבה פעמים שמדברים על תחביבים, אני חושב שהכוונה היא הרבה פעמים לילדים. שואלים אותם, מה התחביבים שלך, מה אתה אוהב לעשות? והרבה פעמים לא מכניסים לשאלה הזאת מבוגרים. אתה חושב שזה חשוב שלבן אדם מבוגר יהיו תחביבים שממש הוא מתייחס אליהם ברצינות? לדעתי כן, אני חושב שזה חיים פשוט הרבה יותר עשירים ומעניינים. יש הרבה פעמים שתחביב נהיה טלוויזיה ולראות נטפליקס נהיה איזה תחביב מרכזי, שאני לא פוסל את זה, אבל מרגיש לי שזה משהו כזה קצת שלא מפתח אותך באמת. זה נחמד לראות פה ושם טלוויזיה, אבל תחומי עניין זה משהו שנותן כזה, אני יכול להסתכל רק מהעיניים שלי בסוף, וזה נותן לך כזה דלק ועניין, וחיים שלך הרבה יותר עשירים מאשר חיים כאלה שהם מאוד יכולים להיות אפרורים של, אתה יודע, עבודה, משפחה כזה, סוחבים, כן. סוחבים כזה, אז כן, אז לדעתי זה מאוד מעשיר את החיים, אבל אני חושב שכל אחד צריך לבחון את זה, כאילו לא חייב להיות גם פה דוגמטי ולהגיד, אני חייב תחביבים. תבדוק אם זה עושה לך כיף, כאילו רק להיות פתוח, אני חושב, זה מה שחשוב. ולא לשכוח באמת את הילדים שיש להם תחביבים, הרבה פעמים משהו שם אולי יכול להיעלם בדרך ונכנסים לאיזה שגרת חיים. אז שווה להישאר עם ראש פתוח, פשוט ולנסות. אני זוכר שפעם קראתי איזה מאמר על אושר, זאת אומרת איך להיות מאושר. של מי? זוכר? לא, אני לא זוכר, אבל הוא דיבר שם על הנושא של תחביבים. אוקיי. שכמה זה חשוב לאושר, והוא אמר שאם אנחנו רוצים באמת תחביב שיגרום לנו אושר ויהיה מלא, אז הוא אמר, צריך להתייחס לזה באותה רצינות כמו שאנחנו מתייחסים לעבודה. זאת אומרת, כמו שאתה אומר, ממש לתכנן את זה, וגם שלא כל כך בא לנו, נגיד עכשיו, נגיד אני במקלה, ללכת לחזרות, אז כמו שלפעמים לא בא לנו ללכת לעבודה ואנחנו הולכים, אז הוא אומר, כדי להפוך תחביב למשהו שבאמת מסב לנו אושר, למשהו אמיתי, צריך ממש להתייחס אליו באותה רמת מחויבות כמו עבודה. נראה לי שזה משהו שאתה עושה.
כן, נראה לי זה קצת מה שדיברתי, של כאילו, של לקחת את זה בתור פרויקט. אני חושב שכאילו, זה חלק מהחיים, יש לך שינה, יש לך עבודה, יש לך זה שאתה אוהב, לא יודע מה, אולי לצייר, אתה אוהב, למשל, אתה אוהב את עולם הצומח, נכון, צמחים וליקוט, אז אני חושב שזה חלק מהחיים, זה עוד איזה אספקט מסוים שכן, צריך לקחת אותו ברצינות, לא כי צריך, כי זה פשוט כאילו כיף, זה חלק מהחיים. אם מישהו רוצה להתחיל איזה תחביב מסוים, תחום עניין כלשהו, מה הטיפ מספר 1 שאתה נותן לו לפני שהוא מתחיל? מה מעניין אותך, אני חושב, השאלה כאילו, שאלת רפלקציה עצמית יכולה להיות, מה מעניין אותי? מה עושה לי כיף? מה בא לי? מה אם אני אתמיד בו ייתן לי ערך? ואז ברגע שאתה מבין אולי מה בא לך, משם אפשר באמת לגזור את השיטה וכדומה, אבל קודם על מה לשים את הפוקוס והחקירה הזאת, אני חושב שגם אפשר להגיד את העולם של להיות, את המשפט של להיות קצת עם ראש פתוח. אפשר גם להתנסות תמיד, מה בא לי, אתה לא יודע, אז קצת לטעום ולראות ולקרוא ולחקור. ואני מקווה שזה הטיפ מועיל. הבנתי. אז תודה רבה לך, ערן, שהתארחת כאן איתנו. אני מקווה שנהניתם מהסרטון. אם אהבתם, נשמח אם תלחצו על הלייק, תשתפו עם חברים. נשמח אם תכתבו לנו בתגובות על התחביבים שיש לכם, מה מעניין אתכם, מה אתם אוהבים לעשות, ואנחנו נתראה ביום שלישי הבא בסרטון נוסף. יאללה, ביי.